פרויקט T3 תוכנן בקפידה כדי לשלב נגישות, נראות וחוויית עבודה הטובה ביותר. גישה נוחה ומהירה תוך דקות מהכניסה ויציאה מהעיר. הכל במרחק הליכה, מסעדות, חנויות ומרכז בילויים. בפרויקט היה חשוב לנו לשים דגש על כל פרט ופרט, מהעיצוב המוקפד בלובעים ועד לחוויית העבודה היומיומית במשרדים. מתחם מודרני לעסקים עם קומת מסחר, חניונים תת-קרקעיים וחברת ניהול מתקדמת בסטנדרטים הגבוהים ביותר. קבוצת בן חיים היא בית, בית לעסקים, בית למגורים, בית לפרויקטים שמובילים קדימה. מהחזון, דרך התכנון עד הביצוע. אנחנו שם בכל שלב.